המשנה ברורה להלכה, אמנם שם מדברים על ליקוי לבנה. ליקוי לבנה. בליקוי לבנה יש דין מיוחד לצום באותו יום, כמו על חלום קשה. אנחנו נלמד היום את הסוגיה הזאת קצת של ליקוי. היום היה ליקוי חמה. אם לא ראיתם את זה, ראינו את זה, כאן היה ליקוי חמה חלקי. במקומות אחרים היה כנראה שלם, ופה בארץ היה חלקי. בשעות הארבע, שעה ארבע היה ליקוי חמה. הראו לנו את זה, כאן הבחורים הביאו זכוכית מיוחדת לראות וראינו את הליקוי. מה, למה, אני זוכר שבכל תורה היה גם ליקוי. המרצבך, הוא הביא זכוכיות מיוחדות להראות לתלמידים. כנראה שיש בזה עניין לשים לב לליקוי. ואנחנו נקרא את הגמרא על הליקוי, אבל אני רוצה לפני שנדבר על הליקוי, נדבר על הליקוי האמיתי שלנו, שהיום אנחנו נמצאים בליקוי, לא רק, אפשר לקרוא לזה ליקוי מאורות. המצב החמור שלנו, רחמנא ליצלן, המצב החברתי, המצב הכללי שלנו זה מצב של ליקוי. ביום כיפור היה חם מאוד, ופה בישיבה הייתה לפח חזן, באמצע מוסף. מה קרה כאן בישיבה? במוסף הייתה לפח חזן, מרוב חום. בסוכות הקדוש ברוך הוא שפך עלינו גשם. היום היה ליקוי. הרב עובדיה גם נפטר בימים האלה, ועוד עכשיו יש 30 עוד מעט, בשבוע הזה יש 30. כתוב, מפני הרע נאסף הצדיק. אין איש שם לב, כי מפני הרע נאסף הצדיק. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא כשמצטברים על זה לבד, אתה יכול להגיד, זה הגיע הזמן שלא להתפטר, היה זקן מסיבה, ברוך השם, מסיבה טובה. אבל אם אתה מחבר את כל הדברים ביחד, אז זה סימן שצריך לעשות חשבון נפש. מאז שהתחילו המחלוקות אצלנו, נהיו גזרות קשות על עולם התורה. שימו לב, מאז שהתחילו הבחירות בתשבט, מאז התחילו, אז רצו פה להתחיל את המפלגה החדשה, מאז התחילו הצרות. הממשלה מקצצת תקציבים, פוגעת בכל מיני דברים, ועכשיו גם מדברים על גזרה חדשה עם הנישואים, וכל אלה שלא חשבו איזה חכם רואה את הנולד, זאת אומרת, מי שלא רואה נולד, הוא לא בגדר של חכם. עוד יותר חריף זה כתוב, תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, אם הם מרבים מחלוקת, אז זה, לא, אז זה בעיה גדולה, זה לא נקרא תלמידי חכמים, כי הרמב"ם מסביר למה תלמידי חכמים נקראים חבר. במשנה בדמאי קוראים להם חבר, אומר הרמב"ם, אולי מפני שחברתם נאמנה. במשנה גם אומרת, הברייתא אומרת, תלמיד אליהו, מרבים שלום בעולם, ולכן הבאתי את המדרש בשיר השירים, שאם יש מחלוקת איבה ושנאה בתוכנו, אומרים מלאכי השרת, תורה שנתת להם לא עוסקים, אז זה לא תורה. אז אני רוצה לקרוא את הגמרא היום, של מה שהגמרא אומרת על ליקוי לבנה וחמה. מה זה הליקוי? כי אני חושב שצריכים לעשות חשבון נפש. זה מצטבר לכל מה שקרה. בתקופה האחרונה, משבט של שנה שעברה שהיו בחירות עד היום, אנחנו סופגים מכות אחרי מכות בקדוש ברוך הוא. וזה אי אפשר לעבור לסדר היום, כי הגמרא אומרת, כיוון שאדם רואה ייסורים באים עליו, יפשפש במעשיו. ואני מצבר את מה שקרה, חום לרגיל ביום כיפור, זה מפריע לצום, כמו שכתוב, אם אדם ראה קרי ביום הכיפורים, צריך לעשות חשבון נפש, למה הפריעו לו? אותו דבר, אני זוכר שאני הייתי חולה פעם ביום כיפור, זה היה שפעת אסיאתית, מי שאתם לא יכולים לזכור את זה, כי זה סיפור של לפני 60 שנה כמעט. היה שפעת אסיאתית, וחליתי ביום כיפור. מה עשית? חליתי בשפעת אסיאתית. חולה. הייתי חולה, שכבתי, וזה היה בכל תורה, שכבתי בחדר על יד בית המדרש. הייתי צריך לשכב, הייתי, היה חום גבוה אז, קראו לזה שפעת אסיאתית, היה איזה מגפה. אז הבגדל יקרה, דיבר איתי אחר כך, אמר, אם מפריעים לך להתפלל ביום כיפור, צריך לעשות חשבון נפש, למה? למה הפריעו לך ביום כיפור? מי אמר? המשגיח, הבגדליה, אמר, אם הפריעים לך ביום כיפור, תעשה חשבון נפש, למה מפריעים לך ביום כיפור להתפלל? כמו שכתוב שם, לגבי מי שראה קרי רחמן לצד ביום כיפור, אז הפריעו לו, זאת אומרת, אם משמיים מפריעים לבן אדם,
הוא צריך לעשות חשבון נפש. אם בשמיים הפריעו לנו עם החום הגבוה, מה ההבדל עם חום פרטי שהיה לי השפעת תעשיית איתו, בגדל ימר שאני צריך לעשות חשבון נפש, או חום כללי לכל המדינה, שבוודאי צריכים לעשות חשבון נפש. אבל גשם, זה מה שכאן הגמרא אומרת, כתוב ככה, משל למה הדבר דומה, אתם זוכרים את היום, כתוב ככה, משל למה הדבר דומה, לעבד שבא למזוג כוס לרבו, ושפך לו קיטון על פניו. ואני גם דייקתי את זה, סוכות, מה זה סוכות? סוכות זה חג האחדות. ארבעת המינים זה האחדות, ואם אנחנו מפורדים, אז הקדוש ברוך הוא אומר, הסוכות שלכם היא לא סוכות. אנחנו מתקוטטים, ובאמונותינו הרבים, בכל בחירות, איפה שלא, כנראה זה, איפה שלא יהיה, זה לא בסדר. אף עוד מי שלכאורה זה בסך הכל, זה לא, לא, לא כל מקום זה היה בעיה אידיאלוגית. מי ישפוך, מי יהיה אחראי על הזבל, מי זה, וגם שם היה השפצות גדולות. שמעתי, כל מקומות, כל מקומות, יריבים אחד ישמיץ את השני. אפילו מקום שזה רק שאלה של זבל, כי זה לא מקום אידיאלי, שניהם, הכל מקום דתי ושני יריבים השמיצו אחד את השני. זה, הקדוש ברוך הוא שפך עלינו את המים בסוכות. למה? שפך לו רבו, כתוב כך, שפך לו ריבון רבו קיטון על פניו ואמר לו אי אפשר בשימושך. אתה לא משרת אותי. לא, זה השירות של הקדוש. מי שבעל מחלוקת הוא לא משרת את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא נקרא שלום. זה אחד מהשמות של הקדוש ברוך הוא. זה נקרא כינוי של הקדוש ברוך הוא שלום. אז אם אין שלום, אז אנחנו לא שייכים לקדוש ברוך הוא, רחמן הלצן. ולכן אני רוצה ללמוד את הגמרא הזאת בדיוק, כדי לזכור את הדברים הללו. אנחנו צריכים לעשות חשבון נפש. ואם שואלים אותי מה, כבר שאל אותי היום בחור, מה אני רוצה ממנו? זה מתקוטטים מהפוליטיקאים, מתקוטטים מאנשים אחרים. מה זה נגיע לי? זה לא נכון, אמרתי, זה כבר לא אחרי, זה כבר העונש. מה שקרה לנו בבחירות האלה זה כבר העונש. אם אנחנו היינו בסדר, אז הקדוש ברוך הוא לא היה נותן שזה יהיה במחלוקת מלמעלה. אם הייתה מחלוקת מלמעלה, זו בעיה שלנו. אני רוצה לקרוא את הגמרא, ללמוד את הגמרא הזאת. אני חושב שכמו שמקרא ללבנה כתוב שצריך לצום, משנה ברורה מביא את הספר חסידים שאומר לצום, אבל פה זה חמה, זה פחות חמור, אבל בכל זאת הגמרא אומרת גם על החמה שזה לא, לא חלק. אז אני רוצה לקרוא את הגמרא, בשביל זה באתי היום עם הגמרא. תנו רבנן, המשך של גשם, לכן אני אומר, תראו, זה סמוך לסוכות, אנחנו לא רחוקים מסוכות. הגמרא מביאה קודם את הגשם, ומיד מביאה את החמה לוקה. הנה, היום זה קורה, היה לדיכוי לבן החמה היום. דיכוי חמה זה סימן לגויים, לא? זה לא פשוט. אני אקריא לכם את כל הגמרא. בעיקר זה לגויים, בעיקר לגויים, אבל הגמרא אומרת שזה גם ליהודים. דיכוי חמה קשה, החמה מוסתרת על ידי ירח שנופל, שלא יכול להפיל את כל הקרנים על כדור הארץ, נכון? כן. המולד, היה יום המולד, והמולד, הירח הסתיר את השמש בדיוק, הופיע בין כדור הארץ ובין השמש, זה נקרא הדיכוי חמה. אבל זה מעניין שמיד אחרי, וזה מה ששמתי לב היום, זה לא שני גמרות, זה אותו גמרא. אחרי שהיה גשם בסוכות, ואתה גמרא, תנו רבנן, בזמן שחמה לא קרה, סימן רע לכל העולם כולו. משל למה הדבר דומה? למלך בשר ודם, שעשה סעודה לעבדה, והניח פנס לפניהם. שר אור, אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא מדי יום ביומו, יוצר המאורות. עשה סעודה לעבדיו, הניח פנס לפניהם, כעס עליהם. מה הוא אומר? מה עושה? הוא אמר לעבדו טוב פנס לפניהם בשביל בחושך. אמנם חושך גמור זה לא היה, אבל עצם הדבר שהמאור לוקה, כבר שואל המהר"ל, שאלה חשובה מאוד, שואל המהר"ל, הרי אנחנו יודעים מראש מתי יהיה ליקוי.
מה כאן, מה חז"ל נותנים סימנים? הרי זה אומר המהר"ל, שהקדוש ברוך הוא ברא כך את העולם עם הליקויים האלה, לומר לנו שאת כל ההמשך של הגמרא, שכל מיני סיבות מביאים את הליקוי. אם העולם היה משולם, אז לא היה צריך את הליקויים האלה, אז לא היה בא לעולם הליקויים. אם הליקויים באים, זה תוכנית, נכון שזו תוכנית קבועה ועומדת, לכן שאלו על את המהר"ל, מה הגמרא רוצה? הרי זה מחושב מקודם, אנחנו יכולים לעשות חשבון לאורך כל ההיסטוריה. אומר המהר"ל, זה עצם הדבר שהקדוש ברוך הוא ברא, כמו שהקשת, גם כן שואלים מה זה הקשת. קשת גם כן סימן לא טוב, הרי קשת זה דבר טבעי. אבל עצם הדבר שהקדוש ברוך הוא מסדר את הקשת, שהקשת תיראה בעולם, אז זה בא להזכיר לנו שהיה מבול, וצריך להיזהר שלא יהיה חלילה עוד פעם מצב כזה שהקדוש ברוך הוא רק נמנע בגלל השבועה שלו, לא להביא את המבול. הבחירות היו בדיוק יום אחד אחרי הזמן של המבול, גם כן, זה גם כן, אפשר לצרף את זה לבעיה. המבול התחיל בי"ז חשוון. ובתחילת חשוון הייתה, זאת הבחירות היו בתחילת חשוון, יום אחרי המבול, אחרי תחילת המבול. גם זה, המבול כתוב מפורש, רש"י מסביר למה דור הפלגה שעשו עבירה יותר גדולה, נלחמו נגד הקדוש ברוך הוא, ובכל זאת לא בא להם מבול, בגלל שהיה שלום ואחדות ביניהם. אבל אצל הדור... שפה אחת ודברים אחדים. אצל המבול היה גזל ומריבה ביניהם, ומריבה ביניהם. ללמד לך כמה שנוי המחלוקת. בדיוק יום אחד של אחרי המבול, הקדוש ברוך הוא כאילו אותת לנו. גם פה, אף אחד לא חישב שזה יהיה יום אחד לפני של המבול, יהיה קשר למבול. אבל הקדוש ברוך הוא שמסדר את הזמנים, מסדר את כל דבר בעולם בחשבון, גם זה היה בחשבון של הקדוש ברוך הוא. בדיוק יום אחרי הזמן של המבול. אז בוא נראה מה שכתוב. בזמן שהחמה רפה, סימן רע לכל העולם כולו. לכל העולם כולו. תניא רבי מאיר אומר, כל זמן שמאורות לוקים, סימן רע לשונאים של ישראל. מפני שמלמדים במכותיהם. משל, לסופר, בא רבי עם המקל מרוגז. רואים את הילדים בחדר, רואים שהרבי בא עם מקל להרביץ. מי פוחד ראשון? מי שרגיל לקבל מכות תמיד מהרבה. סופר שבא לבית הספר, ורצוע בידו, מי דואג? מי שרגיל ללכות בכל יום ויום הוא דואג. אז היהודים שהם בדרך כלל כי אתכם ידעתם מכל העמים על כלב קודה לכם, קדוש ברוך הוא מעניש את עם ישראל יותר מכל עם אחר, בגלל שהוא אוהב אותנו, הוא רוצה ללמד אותנו. אז לכן, הליקוי חמה גם עומד לדבר עלינו, אף על פי שעיקר חזם בהמשך אומרים. תנו רבנן, בזמן שהחמה לא קרה, סימן הרע לא עובדי כוח רבים. למנהר לא קרה, סימן הרע לזונה של בני שישראל מונים ללבנן ועובדי כוח רבים לחמה. זאת אומרת, למה הכוכבים עובדים, זאת אומרת, מונים לחמה? אז מה שמונים לחמה? זאת אומרת, הם נמצאים בתוך המסגרת של השמש. הם רוצים לומר, הם מצב קבוע. הלבנה זה כתוב עליו בקידוש לבנה, מה שאנחנו אומרים. עתידים להתחדש כמותה, תפארת המוסדת, שהם עתידים להתחדש כמותה. הלבנה מסמלת תמיד את המצב של היהודים, שלפעמים זה יש ניקוי לבנה או חסרון לבנה של 3 חודש. ולפעמים זה בתפארתה, כמו שהזוהר אומר, שזמן ששלמה המלך היה ירח במלואו. בני שישראל מונים לבנה ועובדי כוח רבים לחמה. לוקה במזרח, סימן רע לאש של מזרח. מה זה ירח במלואו? מה, לא היה שני עונות? שירח מלא חסר לא היה? איפה? בזמן שלמה? אני לא יודע, הזוהר קורא לזה ירח במלואו. ירח במלואו? לא, זה ביטוי, זה משל. זה משל. משל, הירח במלואו, ואחר כך הלך להתמעט עד החורבן. 15 דורות יש, עד שלמה ו-15 דורות עד החורבן, משלמה עד החורבן. הירח במלואו היה בזמן שלמה, והולך להתמעט את המצב של עם ישראל עד החורבן.
לוקע במזרח סימן רע לשם מזרח, במערב סימן רע לשם מערב. אמצע רקיע סימן רע לכל העולם כולו. פניו דומים לדם, חרב על העולם, לסק. זאת אומרת, אם זה נראה אדום, כנראה בגלל העננים זה יכול לראות אדום, כמו שבשקיעה השמיים נראים אדומים. זאת אומרת, אם הליקוי נראה אדום, אז זה סמל של דם, חרב על העולם, לסק. אם זה סק, נראה שאומר, זה דומה לשחור, זאת אומרת, אתה לא יודע מה הצבע של השמש שחיצר אבאים לעולם. לזו ולזו, חרב וחיצר אבאים לעולם. לקה בכניסתו, הורדות שעה לבוא. זאת אומרת, עוד יש הזמן לעשות תשובה, ביציאתו ממהרת לבוא. יש שם חילוק הדברים. ואין לך כל אומה ואומה שלוקה של אלוהי הלוקה אימה. שנאמר בכל אלוהי מצרים עשה שבטים. הפירוש, כי אומות העולם, עדיין, הקדוש ברוך הוא מראה שהם לא השתחררו לגמרי בעבודה זרה. הנוצרים מתפללים לכיוון מזרח, לזריחת השמש, עד היום. בעצם, האליל המרכזי של מצרים היה השמש. החנטון. האליל המרכזי היה השמש. בבבל, האליל המרכזי היה ירח. ולכן, לערבים מה הסמל של האסלאם? סהר עם כוכב. כוכבים ומזלות. כוכבים ומזלות, לבנה וירח וכוכב. זה הסמל של האסלאם, עבודה זרה של הירח, עם הכוכב. ועבודה זרה של הנוצרים, זה השמש. ואתם עדיין לא השתחררו לגמרי, כאילו הקדוש ברוך הוא רוצה לומר לנו שעדיין העולם לא השתחרר לגמרי מעבודה זרה. לכאורה הם צמצמו את האלילות, כן. המוסלמים נלחמו מאוד נגד עבודי האלילים, אבל הם עצמם. יש להם עוד זיכרונות מהאלילות. זריקת האבנים במכה, על הקעבה, הם זורקים אבן על השטן. מה זה היה? זה היה אליל המרקוליס. הם לא יכלו להשתחרר מהעבודה זרה של המרקוליס, אז אמר להם, תזרקו אבן על השטן. במקום לזרוק אבן בתור אליל, תזרקו אבן על השטן. אבל זאת אומרת, הליקוי לבנה וליקוי חמה עדיין מזכיר לנו את ה... אלילות הקדומה שעדיין האנושות דלוקה בהם. במיוחד ביפן, שיפן הייתה אלילית ממש עובדת השמש עד מלחמת העולם השנייה בסופה. האליל שלהם היה השמש. אחרי שהם הפסידו את המלחמה, אז חלק גדול מיפן עזבו את האלילות של השמש. אין לך כל אומה ואומה שלוקה שאין אלוהי אלוקה אימה, שנאמר בכל אלוהי מצרים עשה שבטים. ומה שישראל עושים רצונו של מקום, אין מתיירים מכל אלו. כל אלה הם רק סיבה לחשוש, אבל באמת לא צריך לחשוש. שנאמר, כה אמר השם, אל דרך הגויים אל תלמדו, ותות השמיים אל תחתו כרחתו הגויים מאימה. עובדי כוכבים יחתו ונסעני יחתו. אני לא יודע. אם אתם מכירים את העמים הפרימיטיביים כשלבנה, הם מאמינים שיש תנין בשמיים שבולע אותה, אז הם דופקים וצועקים. עד היום ערבים, ערביות יוצאות עם סירים ודופקים להציל את הלבנה. מה הם עושים? דופקים, כאילו יש תנין קוקודיל שרוצה לאכול את הלבנה. אז הם דופקים להפחיד אותה, שיעזוב את הלבנה. עד היום יש עמים פרימיטיביים כאלה שכשיש ליקוי לבנה הם דופקים. תנא רבנן, עכשיו תראו כאן מה כתוב. תנא רבנן, בשביל ארבעה דברים הם חמה לא קר. על אב בית דין שמת ולא הספרת כהלכה. כל שכנים הוא חי ופוגעים בו. כתוב פה, אם פוגעים באב בית דין ברבני הדור, אני חושב שצריך לראות את הגמרא הזאת כאילו מדברים עלינו. נערה מורסה שצעקה בי במשה אלה במשכב זכור. וזה הבעיה עכשיו, אם אתם יודעים שהם החילונים רוצים להתיר גם את הקימו באמריקה, את הזכות של שני אנשים מאותו מין להתחתן. עכשיו, הם רוצים לשלם לנו על מה שבבחירות בירושלים הלכנו עם ברקת. חלק מהציבור הדעתי, החרדי. אפילו אם לא הלך מפורש, אבל לא הצביע בעד לאון,
אז הם רוצים לנקום בנו, וזה מה שאני אומר, מי שלא עשה בחשבון שאנחנו, שעם ישראל יפסיד בגדול, הם רוצים עכשיו לקלקל לנו גם את הישיבות וגם את הכתרת המשפחה. מדברים על ספר ירוסית, מי גרם לכל זה? חשבונות קטנטנים. בשביל ארבע דברים מאוד לוקים. על כותבי פלסטר, שימו לב, כותבי פלסטר, כל השקרים האלה אחד על השני, השמצות, כותבי פלסטר, על ידי עדות שקר ועל מגדל בימה דקה בארץ ישראל, על קצי לא טובים. בשביל דל הדברים נחסה בלבטים ונמסרים מהחוץ, זה כולה נוגע לנו, עכשיו, זה כבר נגמר העניין הזה. זאת אומרת, הכל פנים, אני רואה בגמרא הזאת כאילו המשך. זה התחיל בבחירות הקודמות. אמנם בבחירות הקודמות עדיין לא היה מפלגה חדשה, רק דיברו אז והורידו את ה... ברגע האחרון. אבל שם התחילה המחלוקת. ומי אז, שימו לב, הגזרות נגד הישיבות התחילו אז. מי שלא שם לב שהקדוש ברוך הוא מעניש אותנו, אז אני לא יודע מה לעשות. אני צריך לראות. כל הדברים הללו מלמדים אותנו. הדברים חמורים מאוד. ושאלו אותי הבחורים היום, מה זה נגיע לנו? זה לא נכון. אמרתי להם, זה כבר לא אחרי, זה כבר העונש. העונש הוא לכל כלל ישראל. אם אדם לא מקבל בפנים יפות את השכן שלו, או את החבר שלו, שיש סכסוכים בכל מיני מקומות על השטויות, על יחסי שכנים וכדומה, אתם יודעים שיש כל מיני בעיות בחברה. עדיין אנחנו לא תיקנו את עצמנו. גם הבוקר בא אליי מישהו, שמישהו דחף אצלו מבניין אחר. במחסן שלו, בכניסה במחסן שלו שם את הסרח שלו. בכניסה אחרת לגמרי, לא בבניין שלו. שאל אותי מה לעשות. הוא לא ביקש רשות, דחף את זה שמה. ושנה שנייה הוא כבר בא, אמר, זה שלי המקום, אני שמתי כבר שמה, כבר קניתי את זה בחזוקה. הוא שאל אותי הבוקר, בדיוק הבוקר שאל אותי, מה לעשות עם המקרה הזה? אז אני חושב שזה אנחנו צריכים לעשות חשבון נפש פרטי. אי אפשר שאנחנו נעשה את חשבון נפש של הציבור, כי אנחנו לא אחראים לציבור. אבל את החשבון נפש הפרטי של כל אחד ואחד, אנחנו כן יכולים לעשות וחייבים לעשות. זה מה שאני מרגיש פה, מה שקרה. וגם כן, אובדנו של הרב עובדיה, אני לא ידעתי כל כך. אמרו לי שהציבור הספרדי הוא בהלם. לא יודע, אנחנו בערב בנדר אולי נדבר קצת איך להסביר את המציאות הזאת שצריכים להמשיך הלאה. זה טוב, כתוב, בנים אתם לשם אלוקיכם. מה זה בנים אתם לשם אלוקיכם? לא תסגודד. ורמב"ן נדמה לי שם מסביר מה הכוונה, למה אסור להתגודד. אני רואה כל יום, לא אני רואה, רק הבוקר שמתי לב, אבל כל אלה שאומרים ברחוב שדרות אשכול, אומרים, תראה כמה אנשים עובדים שם על הקבר כל הזמן, יום ולילה, לא מפסיקים שם. הם שבורים ורצוצים הספרדים. כל מה שדברי נחמה שאמרתי להם, זה לא עזר. אבל אני זוכר בפסוק, בנים אתם לשם אלוקיכם, לא תסגוד, זה אומר הרמב"ן, אסור לבן אדם לאבד את הראש. מה זה לא תסגוד? למה אנשים כשקרה להם אסון, היו פוצעים את עצמם, קוראים את השערות, תולשים ככה, פוצעים את עצמם, זה היה אובדן השתנות, ייאוש. אז בנים אתם לשם אלוקיכם, אדם צריך לדעת אם הקדוש ברוך הוא עושה משהו, זה לטובה. זה לא לרעתנו, הכל לטובה. זה דבר אחד. דבר שני, אסור לאבד את הראש, אפילו יתום צעיר, ילד כזה, שאבא שלו נפטר, מי שפרנס אותו. אל תשכח, יש עוד אבא בשמיים. הוא מפרנס אותו, לא דואג לנו. וזה מה שאני מרגיש כאן ביחד, עם כל המערכת הזאת, גם פה. הנכון שיש לנו גזרות קשות, אבל צריך להיות גם כמו שאמרנו על מת שנפטר, אסור לאבד את ההשתנות. אסור לנו לאבד את הראש ולדעת שהקדוש ברוך הוא עושה כאן הכל לטובה, אבל זה לא פותר אותנו מלעשות חשבון נפש. זה מה שאני רציתי כאן לומר לנו היום. ליקוי חמה, זה לא חשוב, היה לי שיחה אחרת לחלוטין לדבר היום, הכנתי שיחה אחרת בכלל.
אבל אחרי שראיתי את היכולת, גם הביאו לי את הזכוכית דווקא להראות לי, אני לא חיפשתי לראות את זה, לא עניין אותי, כי אני ראיתי כבר בחיים בדיקוי חמה, לא עניין אותי, אבל הבחורים הביאו לי את הזכוכית, ונזכרתי שרב מרצבך, בכל תורה, הביא זכוכיות מיוחד לישיבה, שהבחורים יראו. הבנתי מזה שכן צריך ללמוד את הסוגיה הזאת. לא מספיק לעבור לסדר היום ולהגיד מה זה מעניין אותי, זה עניין טבעי וגמרנו. לא. יש ברור שלח לנו כאן חומר למחשבה ועלינו לחשוב על זה. זה מה שחשבתי היום, מסתכל על הדברים הללו. באמנותינו הרבים יש לנו הרבה חומר למחשבה. אבל המסקנה צריכה להיות דבר אחד. אין הדבר תלוי אלא בי, לא לשלוח את זה לאף אחד אחר, בי. כמו שאלעזר בן דורדיא, אני אראה לי אלעזר בן דורדיא, מה היה שם. עכשיו בהתחלה הוא האשים את הערים וגבורות, את ההורים, את החינוך, אחר כך האשים את השמיים והארץ, את גדולי הדור ואת האנשים הפשוטים, אחר כך האשים את התקשורת, שמש וריח, בסוף אמר כוח ומזלות, אולי נולדתי במזון מסוים, זה לא ככה, אין הדבר תלוי אלא בי. כל אחד ואחד מאיתנו צריך לחשוב מה אני יכול לתרום בעניין הזה. אם כל אחד ואחד מאיתנו לתרום, לקיים את המצוות ההפטרה, כי זה שייך לפרשת השבוע. יעקב אבינו שם אבן מראשותיו. אתם יודעים הלכות תשעה באב, למה הוא שם אבן מראשותיו? הוא הבין שאם הוא יוצא בגלות, סימן שזה מסמל חורבן שיהיה נשא אבות סימן לבנים. לקח אבן ולא שם כרית תחת לראש. לכן לתשעה באב יש עניין לישון דווקא על אבן, כמו שיעקב אבינו, כדי להרגיש את החורבן, שם אבן מראשותיו. אז ככה גם יעקב אבינו שם אבן מראשותיו, ולכן אנחנו בתשעה באב שם אבן מראשותינו. רש"י אומר מילה מעניינת, מה שבמדרש זה לא כתוב. במדרש כתוב ככה, הוא שם, ויקח מעבדי המקום, ואחר כך כתוב ויקח את האבן. קוראים חז"ל שהבנים רצו עליי אני אחצה בגלשון. רש"י הוסיף מילה שלא כתובה במדרש, ואת המילה הזאת לא נשכח. והיו מריבות זו עם זו. רש"י מוסיף מילה שהתקוטטו. מה הכוונה? אמר לה הקדוש ברוך הוא ליעקב, אל תבכה על החורבן, תתקן את החורבן. אתה רואה את האבנים מריבות זו עם זו, אז מה אתה תעשה? תעשה את כל האבנים אבן אחת. לבכות ולקטר זה לא הדרך, לעשות משהו. זה מה שהקדוש ברוך הוא לימד את יעקב אבינו. יעקב אבינו רואה ברוח הקודש את החורבן, אבנים מריבות זו עם זו. והקדוש ברוך הוא לקח את האבנים המריבות ותעשה אותם אבן אחת. זה מה שאנחנו צריכים להתפלל לקדוש ברוך הוא שיעשה אחדות ושלום בינינו. ובינתיים כל אחד עם השלום שלו, עם השכן שלו, עם אשתו, עם כל מה שיש בעולם. לקנות את המידה של שלום בינינו, אני בטוח שאם אנחנו נקנה את המידה של שלום בינינו, הקיים את המצווה של ואהבת לך כמוך, אז הדברים האלה יסודרו. ואני מרגיש שזה איתות משמיים, כי בגלל זה היה צריך לבוא משיח. אם אתם, לא יודע, יש אנשים שטוענים מי איתם של עין בית. עין בית יוצא הגימטריה של הפסוק. ובעת שרה היא ליעקב בן היושע, בעת שרה יוצא תו של עין בית. מי איתם של עין בית, התו של עין בית, אומרים זה הזמן של המשיח. ופה המעשה שטן עשה לנו איזה מחלוקת שממש לקמצא דבר קמצא חר בירושלים. אז זה מה שהליקוי לחמה היום עורר אותי להסתכל מחדש על כל הפרשה הזאת. השם ייתן, נפתח לנו את העיניים לכולנו, ואנחנו נדע שהדבר, כמו שיעקב ציווה על המחלוקת כדי להביא רק את הפרסום של הגאולה, עוד לפני הגאולה, כל שכן אנחנו שנמצאים בפתחה של הגאולה, מסכן המשיח עומד בדלת, רוצה להיכנס, אנחנו לא מאפשרים לו. ממש, הוא אפילו דוחף את הרגל, אני מרגיש כאילו הוא דוחף את הרגל, רוצה להיכנס, אנחנו לא נותנים לו. זהו מה שצריך לזכור. בכל הצרות האלה, ממש מעשה שטן שבא לעשות, להפריע לנו להביא את המשיח.